כל אחד בסופו של דבר מביא לעולם שלנו, שנקרא פוסט פרודקשן, הפקה, מביא שם את העולם שהוא שלו. אני תמיד הבאתי את העולם של הסאונד, מוזיקה, קריאייטיב, עולם שאני נורא נורא מחובר עליו, אוהב אותו, וככה, ורואים את זה בכל סרט וסרט שלנו, ותמיד זה נמצא שם. שומעים את זה בכל סרט וסרט שלנו. שומעים את זה. כשמדברים על אירועים, אז הרבה פעמים אני לוקח את זה מהעולם שלי. גם העולם של הגיימינג, העולם של הסרטים. אנחנו לוקחים בעצם את העולמות שאנחנו אוהבים, את התחביבים שלנו. אפילו שאנחנו יושבים בבית ואנחנו שומעים מוזיקה, או רואים סרט, או משחקים בסוני, פתאום עולה הרעיון, הפתרון הזה של משהו שאני שבוע לא יודע איך לפתור, פתאום טאק, זה עולה לי. זה חשוב שברגע שאתה אוהב משהו, אתה תשליך אותו על העבודה. וזה שאתה אוהב את העבודה שלך, אז החיבור פשוט מדהים. חיבור מדהים, עד כדי כך מדהים שאתה לא יכול לישון בלילה. זה נכון, זה לגמרי. אני אומר לי, מתי הלכת לישון? אני אומר לך בארבע, כי שיחקתי בסוני, ואז אני אומר לך, שנייה, אבל שיחקתי בסוני כי הייתי צריך לקבל רעיון, אז כל התירוצים האלה, אבל לפעמים זה לא נכון.